בוקר טוב לך, פרופסור ברוורמן. בוקר טוב אריה ובוקר טוב למאזינים. החלטת האיחוד האירופי בנושא מערכת הבנקאות, הסוויפט, תפיל את הכלכלה האיראנית, כי יש כבר קשיים. הבוקר כבר מדווח שבמפרץ הפרסי לא מוכנים כבר לסחור במטבע האיראני. זה מחליש את איראן והציבור שגם ככה בתוך איראן במצב הולך וקשה, ממש מחליש את הציבור האיראני. ותבין, אנחנו חוזרים לימי הסחר חליפין. נפט תמורת אורז. נפט תמורת חיטה, ויותר מזה, מזוודות מזומנים עוברות ממקום למקום. אתה יודע, כל הסיפורים כמו המאפיות שמעבירות, עם כל הכבוד, אנחנו בעידן המודרני, טריליונים של דולרים עובדים בלחץ של כפתור, איראן במצוקה אדירה, ואתה יודע, אריה, בעבר הרבה מאוד סנקציות לא עבדו. דוגמה שהצליחה היו הסנקציות על דרום אפריקה. במקרה של איראן, הסנקציות חזקות, משמעותיות, והציבור האיראני, כולל מעמדו של אחמדינג'אד, נחלש מיום ליום. עכשיו, לגבי הציבור האיראני, הלחץ, נדבר תכף גם על הבנקים, ואולי הדרך שהפרסים ימצאו לעקוף את העיצום הכלכלי הקשה הזה, אבל הניתוק הפיננסי הזה יוצר לחץ גם על הציבור האיראני, אתה אומר, על האזרחים האיראנים. אתה חושב שזה יגביר את המוטיבציה שלהם לצאת ולנסות שוב להפיל את המשטר של האייתולות? תראה, לא נביא אני ולא בן נביב, אבל מצד שני, במקרה הזה, הלחץ, אתה רואה, אני אומר עוד פעם, גם בפנים, המשמרות האיראנים, שהם בעצם החלק הקיצוני, שהתחילו להשתלט על כל הכלכלה, יש להם בעיה עכשיו להביא סחורה, אין כסף. כשאין כסף, חלק גדול מהציבור מתחיל להאשים את המשטר, אני לא יודע למה זה יביא, אבל זה ברור לחלוטין שהדרך הזאת של סנקציות כלכליות, שברק אובמה אומר כרגע בצורה ברורה וגם אירופה שרק היא הדרך, כי אני גם בעבר, בטווח הקצר, בכלל לא חושב שצריך להעלות את הנושא של תקיפה צבאית הוא לא על הפרק, ואומר לך מדוע. לא רק מפני שאני חושב שמבחינה ביטחונית בסופו של דבר במצב הקיים הוא יכול לפגוע בישראל, אלא בגלל הנפט. אלא, אני אסביר לך, כרגע מחיר הנפט, אריה, הוא למעלה $100 לחבית. ברגע שיתחיל מבצע צבאי, המשמעויות של תקופה לא קצרה, מחיר הנפט יעלה מעל $200 לחבית. אירופה כבר היום בסכנה של 2-3 של מיתון קרוב לשפל, גם ארצות הברית. עליית מחירי הנפט, למעלה מ-200 ויותר, לתקופה של מספר חודשים יכולה להכניס את כל העולם לשפל גדול כדוגמת שנות ה-30. סעודיה לא יכולה להגביר את התפוקה כדי לחסות על זה, הרי היא גם נגד איראן. סליחה? סעודיה לא יכולה לעזור לעולם בעניין הזה? סעודיה כבר עושה את הדברים האלה, תמשיך לעשות, אבל התוצאה הכללית, ואני אומר לך, אני בשיחות עם כלכלנים מובילים באירופה, בארצות הברית, התפיסה היא אחת. ישראל לא יכולה להתקיף היום לאיראן, ואני לא חושב שהיא תתקיף באיראן, והיא לא צריכה להתקיף באיראן, כי העולם עלול להיכנס פשוט למשבר כל כך חמור, ואף אחד במדינת ישראל, אני מקווה, לא רוצה שתהיה אשמה כלפי ישראל והיהודים, שהם יכניסו את העולם לשפל הגדול. עכשיו, עוד שאלה אחת, כמובן לגבי הסיכויים שהאיראנים יצליחו לעקוף את הסוויפט ולפעול באמצעות בנקים סינים, בנקים רוסיים, הרי שתי המדינות הללו תומכות בתוכנית ההתגרענות של איראן. תראה, תמיד ישנם, כשיש הזדמנות לעשות כספים, ואתה יודע, חברות פרטיות מנסות לעשות, וגם סין יכולה בכל מיני צורות, אבל המערכת האלקטרונית בעולם הפכה להיות הרוב הכמעט המוחלט, ולכן הקשיים שיהיו, ברור שתמיד גם מאפיות וגם איראן תצליח לעשות פעולות אילו ואחרות. וכמובן הסינים הם בעיה, הסינים והרוסים הם בעיה מבחינתנו בנושא הזה, אבל עדיין גם המשמעות הכללית של המגבלות עליהם בכל מיני דרכים מכניסה את איראן למצוקה כלכלית וחברתית מאוד מאוד קשה. ולוודאי חדשות טובות. אני מודה לך, פרופסור אבישי ברוורמן, חבר הכנסת מהעבודה. בוקר טוב.